החיים זורמים מיום ליום, אחד שחור, שני כתום. פתאום קופצת שאלה, לאן הולך הסיפור שלך? כי לרוץ מתוך הרגל, אם הלב רק מסתגל, מרגיש גלגל בלי הצלה. לאן הולך הסיפור שלך? זה הטריק של השופר, שובר שגרה, קורא תיגר. קול פנימי מהנשמה. לאן הולך הסיפור שלך? הגמרא מלמדת שבראש השנה הקדוש ברוך הוא פותח 3 ספרים. למי שחי חיי משמעות, למי שלא ולמי שבאמצע. למה דווקא ספרים? כי שם נכתבים סיפורים. כלומר הנרטיב של כל אחד ואחת מאיתנו. הקדוש ברוך הוא כביכול שואל, האם יש לסיפור שלנו משמעות ועלילה? על כך אנו מתפללים, כותבנו בספר החיים. להיות בין אלה שיוצרים את סיפור החיים של עצמם, בעד כל מה שטוב ויפה בעולם. הצטרפו אלינו לתקיעת השופר וכן לתפילות יום כיפור ב300 מנייני צוהר בכל רחבי הארץ.